שלום, אני אדבר עם משפחת אישטה. רציתי לבשר על חוב של 400 שקל למכון ליווי פינק. אתם מדברים עם נציג שירות דני. על מה? חוב על מה? אני אגיד עוד פעם. אתם מדברים עם נציג שירות דני ממכון ליווי פינק, ורציתי לבשר על חוב של 400 ש"ח. העסקה בוצעה חודש לפני, ואנחנו לא מבינים למה זה לא שולם. על שם מיקי. זה על שם המשפחה. השאירו לנו כאן את המשפחה ואת המספר טלפון, למקרה שזה לא יבוצע. זה רשום לנו כאן על יואב. לא יודע, הלו? אז רגע, אני עכשיו באמת רוצה להבין כאילו, איך אנחנו פותרים את הבעיה הזו, כי זה דבר שהוא לפני תביעה משטרתית. מה זאת אומרת? אבל לא הבנתי. אני אסביר לך, יש לנו כאן חוב בסך 400 ש"ח, העסקה בוצעה ב-25 לשביעי. אוקיי? עכשיו, זה הרבה מאוד זמן שזה לא שולם. העסקה שולמה בצ'ק, וזה חזר, לא היה כיסוי לצ'ק. אוקיי. עכשיו, זה פשוט לא ייתכן דבר כזה, כי עובדים כאן ואנחנו צריכים כסף. רגע, אבל זה עניין מאוד רציני. על מה היה אמור לשלם? סליחה? על מה זה היה תשלום? אני אסביר, אנחנו מדברים כאן ממכון ליווי פינק, ואני לא רוצה להיות בוטה, אבל די ברור במה זה. זה מדובר כאן בהשכרת נערת ליווי. מה? אין מושג על מה אתה מדבר. אני מדבר עכשיו ברצינות, אדוני, כי זה לא ייתכן דבר כזה. גלעד, ילד. מה? אני ילד, אני לא יודע. אז אתה יכול לקרוא רגע להורים? הם ישנים. בן כמה אתה? תעיר אותם. 14. רגע, אתה יכול לקרוא להורים כי יש לך אח גדול או משהו? לא. אז אני לא מבין מה קורה כאן, למה זה רשום על שם כזה ומה הולך כאן? זה תביעה משפטית. זה לפני תביעה משפטית. אפשר את ההורים, תעיר אותם. רק תעיר את אחד ההורים. הלו? ישנים. מדובר כאן לפני תביעה משטרתית. אני לא חושב שלהורים שלך אכפת עכשיו אם הם יושנים או לא אחרי דבר כזה. תגיד, צריך להבין את החומרה של הדבר הזה. אתה לא מבין את החומרה של הדבר הזה. טוב, שנייה, אני אהיה את אבא שלי, טוב? אל תנתק. אני ארוג אותך. די לי, מה אתה רוצה? בסדר, רגע. ביום. אל תגיד בסוף שזה בדיחה. אל תגיד. לא, מה אתה גנוב? זה פאקינג גאוני. הלו? תעיר אותם, אל תגיד שזה בדיחה. דפוק, טוב, בסדר. אל תגיד שזה בדיחה. הלו? נראה לי הוא ניתק. זה ניתק בראש, כמו פאפי הולך להעיר את ההורים שלו. אמא שלו זרת לי בטלפון. רגע, עוד לא. ביי, לא איפה. היה לנו פעם אחרונה שעושים את זה, זה רציני. אל תגיד שזה בדיחה בסוף. אל תגיד שזה בדיחה בסוף, אני אגיד לך. האמת זה רימיתי. הלו? יש לו בדיחה, הוא חושב שהוא עובד עליו. הוא מכיר את ההורים שלו. זה כאלה, זה אין לך. הלו? הלו? אני לא שמע אותך, אני לא באמת. איזה מתיחה אנשים. הלו. הלו? כן. שלום, אני מדבר עם משפחת אישטה, נכון? כן.
אוקיי, אני אעשה את זה עוד פעם. מדבר נציג שירות דני ממכון ליווי פינק, ויש לנו כאן חוב בסך 400 ש"ח. מה זה? לחזור על דבריי. אנחנו מדברים כאן על חוב של 400 ש"ח, שהעסקה בוצעה בתאריך ה-25 לשביעי. מה זה? על מה אתה מדבר? אתה מדבר עם נציג שירות דני ממכון ליווי פינק. לא, תראו איתי. הלו? תגיד לי, אין לך מה לעשות בשעות האלו שאתה מדבר לי? אדוני, זה עניין מאוד מאוד רציני, אני לא יודע למה אתה מתנהג ככה. אנחנו לפני תביעה. תשמע. אין לך מה לעשות עכשיו בשעה 12 שאתה מתקשר אליי? זה השעות שאנחנו עובדים. סליחה, אלה השעות שאנחנו עובדים בהם, אדוני, אני מאוד מאוד מצטער על זה. לא, זה בעיה שלך. אבל, סליחה, בעיה שלי, זה לפני תביעה. לא יכול להיות שחודש שלם 400 שקל חוב לא שולמו, אני לא מבין את זה. למה זה בכלל? זה שולם בצ'ק, וזה חזר, הצ'ק היה ללא כיסוי. אנחנו מדברים עם מכון ליווי פינק, רחוב אלנבי, 29 בתל אביב. נכון, ליווי? כן, אדוני. טוב. בנזין.